איפה הוא יהיה? לא נדעתי. איזה נהגת, תסתכלי עליי, הופה, איזה נהגת. מספר אחד. ללללי יום. הנה זה הנחל. הנה המפל. דני, לא עולים לה. מה פתאום? ההפך, את יורד שם. הוא לוקח אותך לנסה. לבריכה. להצטלם. למה מהר? למה? כן. היה לנו בעבודה גם עשו לנו טיול כזה. היה כיף. אנחנו נתחיל ללכת לכל הזה. גם זה סור. סיר זאתי מתרגשת לו. מי נהגת שם? תקפי אותה. לא. תקפי עכשיו, רגע. תקפי עכשיו. תקפי. רגע, תיספה. לא. לאט. היא אחורה, אוקיי. יחד. מה זה? שימה, את לא יודעת לנסוע? ניגש! סי, מרב, היא תצא מהר, סי. מרב, אולי נקרא כזה. אולי נקרא אליו, לא, 5 מטר. 5 מטר. הנה, עכשיו מתחיל יותר מהר. מה זה פיצה? הזה שלה עם בסיס. תלכי לקו שלו, איך שהוא נוסע תלכי בקו שלו. כאילו איפה שהוא מסתובב. מי זה נחל? למה אין לו מראה? לעבור לעולם, על הכל, לשמור לילדים. לא, נכון, זה החברות. אומרים לך. לא. מה שעה, דני? איזה נהגת. דני, מה שעה? תסתכל. 2:45. תתקשר, אצלנו 1:45. הם לא עולים. אני אשים לבן. אני כבר מרב, האוזן לא